לא מזמן שנדהמתי כשראיתי איזה ראיון עם דוקטור אמריקאי, מין דוקטור סלב כזה, והוא אמר שחלק מהגברים ימותו כתוצאה מסרטן ההרמונית, אבל כולם, אם יחיו מספיק זמן, ימותו עם סרטן ההרמונית. כלומר, אי אפשר להימנע מזה, כי זה מה שהוא אומר, שכל גבר, אם הוא יחיה מספיק זמן, אז הוא יפתח סרטן ההרמונית, והוא יכול למות ואפילו לא לדעת שיש לו את הסוג סרטן הזה. אז השאלה שלי, האם זה נכון, והאם כל הגברים יפתחו סרטן בהרמונית בשלב מסוים בחיים שלהם, או שזאת הגזמה? מה דעתך? אז חד משמעית זה נכון, אבל זה בדיוק הדילמה והאתגר הגדול במחלה הזאת של סרטן ההרמונית. מה זאת אומרת? אם אתה תיקח ומה שנקרא תעשה פוסט מורטם, דהיינו ניתוח אחרי המוות, בגילאים שונים, אנשים סתם נדרס על ידי אוטובוס, לוקחים אותו ועושים לו ניתוח אחרי המוות, ויקחו את ההרמונית ויבדקו אותה במיקרוסקופ, אז נכון, זה כמעט בקורלציה לגיל. זאת אומרת, אני יכול להגיד שמגיל 70 יש סיכוי שנמצא תאים ממאירים בסיכוי של 70%, בגיל 100 כמעט ב100% מההרמוניות יימצאו תאים ממאירים. זה לא אומר שהתאים האלה הם כאלה שמסוגלים לעשות איזשהו משהו, ולכן באמת הסיכוי באמת שהמחלה תעשה תמותה הוא הרבה הרבה יותר קטן, ולכן המשפט הזה שהרבה יותר גברים ימותו עם סרטן ההרמונית מאשר מסרטן ההרמונית. מצד שני זה סרטן, ודיברנו על זה לא לפני כמה דקות, שבכל זאת הורג לא מעט גברים. הוא השני בשכיחות שלו, והוא מצליח להרוג לא מעט גברים. אז איך, על מי לקפוץ, במי לטפל? יש לך איזה מטופל שהיה ממש צעיר? מה הגיל הכי צעיר שנפגשת? בדרך כלל לא רואים את הסרטן הזה לפני גיל 40. וזה גם בדרך כלל הגיל הכי מוקדם שבו אנחנו ממליצים להתחיל לבדוק אם יש מחלה, ולמי אנחנו ממליצים? לאנשים שיש להם במשפחה למשל קרובים נוספים, אבא, דוד, אחים נוספים שחלו בגיל צעיר במחלה, אז אנחנו נמליץ. יש גם גנים, כולם, אני מניח, שמעו על הגן של ה-BRCA, אותו גן שאנג'לינה ג'ולי, ברקה, נכון, ברקה 1 וברקה 2, וכל הנשים יודעות על זה, וכולם יודעים שאנג'לינה ג'ולי הלכה ועשתה ניתוח מונע, שצריך להוריד את השחלות, והיא גם הסירה את השדיים, כי הסיכוי, אם אתה לא עושה את זה, הסיכוי הוא מאוד גבוה שתפתח סרטן מאיזשהו סוג. אז מסתבר שגברים שהם נשאים של הגן הזה, אוקיי? ואנחנו רואים את זה אצל גברים, יש להם סיכון של בין פי 4 לפי 8 מגבר רגיל לחלות במחלה. אז לדוגמה, אם, לא משנה, אחות של מישהו, היה לה סרטן שד, ומסתבר שיש לה את הגן, וזה אנחנו לפעמים ממליצים, בהתאם למה שזה, לעשות בדיקה גם לאח, אוקיי? ואם יש לו את ה-BRCA, אז אנחנו נעשה אצלו בדיקות של אותו PSA סמן בדם, ואם צריך, נשלח אותו לעשות MRI של ההרמונית, ואם צריך נעשה ביופסיה וכו' וכו' וכו', רק בגלל העובדה שהוא נשא של הגן הזה. או, כמו שאמרתי קודם, משהו במשפחה. כן, אמרנו דוד, אח. כן, קרבה ראשונה. כן, סבא לא נחשב, לפי מה שהבנתי, נכון? אז אנחנו מדברים לרוב על קרבה ראשונה, אבל לרוב אם אתה תראה שיש לה סבא, אז אלא אם כן זה משהו אפיזודיאלי, אז אתה תראה גם שיש בדור שמתחתה והלאה. יש קבוצות אחרות, לדוגמה בארצות הברית יש את האפרו-אמריקאים. האם בארץ יש, הבנתי אולי של יהודים אשכנזים בארץ? אז שוב, אז נכון שיש את ההכרזה הזאת בארצות הברית, מוכרחים להגיד שעדיין לא נמצא איזשהו גן שיכול להצביע למה האפרו-אמריקאים יש להם בארצות הברית יותר מאשר לאחרים. יכולים בוודאות לבוא ולהגיד שניסו, ויש היום דרך לאתר גנטית מאיפה אפרו-אמריקאים מסוימים הגיעו מאפריקה. אתה ממש יכול לבוא ולהגיד שחבר'ה מקמרון מסוים הגיעו לככה, וכי גם בגלל הספינות עבדים.
זה לא, כן, אין קשר. הבנתי שזה יותר הרגלים, ולכן כמו שהם יותר אנחנו- מעשנים. ולכן זה מה עניין ש- סוציו-אקונומי, כן. עניין של תרבות, עניין של סוגי אוכל. יש אפילו מחקרים שהראו למשל שיפנים, ביפן יש אחוז סרטן הרמונית מאוד נמוך. אבל יפנים בדור שני ובדור שלישי שהיגרו לארצות הברית, המספרים שלהם כבר דומים למספרים של כן. ארצות הברית, ולכן ההנחה היא, ונכון, מה שאתה אמרת לגבי האפרו-אמריקאים בארצות הברית, ההנחיות לרופאים, דוגמה, זה להציע, כן, גם כן, בגילאים כאלה ומעלה, יותר מוקדם מאשר לשאר האוכלוסייה, אבל זה כנראה באמת לא עניין של איזה גן ספציפי, אלא עניין יותר של מי האוכלוסייה הזאת, ובעיות סוציו-אקונומיות, בעיות סביבתיות, אוכל וכו'.